שלום לכולם, כאן ליאור מאקזר גיים, והיום אני בפרק חדש של חוקר השרתים. אז היום אני מראה לכם שרת שיש בו הרבה משחקים מגניבים, אז אני אכנס אחד מהם, ואחד מהם זה זה משחק כזה פה, קוראים לו נייבל משהו כזה. IP יהיה בדסקריפשן, הכל יהיה בדסקריפשן. עכשיו אני צריך לבחור שרת, בוא נבחר את זה. אז עכשיו אני צריך לבחור אותי, אני צריך להיכנס לקבוצה, אני צריך לעשות שלש ג'וין. וכמו שאתם רואים כאן יש לנו שתי קבוצות, כמה קבוצות יש כאן? ארבע קבוצות. לכל אחד יש כאילו בסיס, ובבסיס יש אופסידיאן. אופסידיאן שהקבוצה השנייה צריכה לשבור. אם אנחנו שוברים להם את האופסידיאן אנחנו נצטרך טוב, אם שוברים לנו את האופסידיאן הם הפסדנו והם ניצחו. אז הוא איתי? איזה קבוצה אני רואה? ירוקה, בירוקים, אז הוא איתי. בצד ימין כתוב תמ"ד, כאן חשוב תמ"ד ממוביל והכל. אז הירוקים מובילים זה אנחנו, ואני עכשיו בבסיס של הכחולים, כמו שאתם רואים. אני חושב שאני בסיס... תביא את השריון שלך, תביא את ה... תודה על השריון. אוקיי, הנעליים של פה, ניקח אותם. אוקיי, אוקיי, אוקיי. לא, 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 לא. שיט. או שאין לנו כאן בסיס... אוקיי, זה הבסיס שלנו. זה הבסיס שלנו, אני חושב. יש שם איירון, טוב, בוא ניקח איירון ונכין לנו חליפה מאיירון. פה למעלה יש לנו איירון. ככה זה שלוש בלוקים וזה יספיק לנו לארמור שלם. יש כאן... יש כאן כבר... טוב, לא נורא. מכנסיים, חולצה. ומצטער גם שבזמן האחרון אנחנו לא מעלים הרבה. אנחנו נשתדל לעלות כמה שיותר. קמנו לכם קסדה ומצוין. יאללה בוא נצא לקרב. זה מעצבן שכל הזמן צריך להכין קסדה וזה, אבל לא נורא, לא נורא. אוקיי, עכשיו יש מישהו למעלה. זה נראה כאילו עף, אבל הוא לא, הצ'אנק לא ניתן לי. זה הבסיס של הכחולים כמו שאתם רואים. לא, למה כתבתי, יואו! לא נורא, הרגתי. לא נורא. כמה? אני רוצה עכשיו לעמוד מי? אוקיי. וואל פונו! תפסיק לברוח. איפה שלא דיימונד זה? שיט! אין לי כוח להכין מחדש, זה מעצבן. יואו. ה-IP גם בתיאור, אני מזכיר. שהסרטון, ה-IP בתיאור. תהנו להיכנס אליו. להכין מכנסיים חדשות. אוקיי. אולי זה יהיה קצת קצר, אחרי המשחק הזה אני יוצר את הצילום, אז אולי זה יהיה משחק קצר, אולי זה יהיה משחק ארוך, אני לא יודע. אוקיי, בוא נרד כאן. יש כאן מלא מפות גם, זה לא רק המפה הזאת. אחי, מאיפה יש להם אופסידיאן? מה זה? ידיים עוד לא אופסידיאן. אוקיי, כן, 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 כן. מה? אוקיי.
نجيشة نخل زوي. كان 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 تفسيكوا لبروح. ממש קצת לאג עם הסרבר הזה. לא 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 לא, אתה הורגתי, אתה הורגתי. תגנו עליי, תגנו עליי. זה הלאגים האלה. נראה לי זה כי הוא VIP הוא מקבל דיימון, אני לא בטוח. טוב, נו, אין לי כוח להביא עכשיו, אני אלחם ככה. יש לי קצת לאג אם אני... על מה הם עובדים שם? אני לא מבין. אוקיי, מה? מה? איך? איך? לא, לא, לברוח, לברוח. תבוא אליי, תבוא אליי, תבוא אליי, תנו לי לבוש את האיירון. שקתי בגדים מהאיירון, נתתי לבלוש, ללבוש אותם. ללבוש. הוא למה לא פוגע? יואו, זה עבר ממש עד... בואנה, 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 בואנה. אני רדפת, טפלתי אותו? אוי, למה יצאתי? טוב, לא. אז מה אני אגיד לכם, לא יודע למה זה יצא לי, אבל נסיים פה את הפרק, כי אני לא יכול להיכנס לשם עוד פעם. אז אם אהבתם, תנו לייק. אם אתם רוצים להגיד לי עוד שרתים, אז... תתנו קומנטס או סתם תגידו פרק יפה. תנו סאבים אם אתם רוצים להמשיך לעקוב. טוב, אז יאללה ביי.